שלום לכם ובוקר טוב, ובוקר טוב שלמה בברית שיחה. אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, והיום היא וואחד תוכנית ביטחונית, שידור חי. אתם מוזמנים לשאול אותנו שאלות. נמצא איתנו לאורך כל השידור, אני מקווה שהוא יחזיק מעמד עד הסוף, האלוף גרשון הכהן. בוקר טוב לך גרשון. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. ראשית, שלום, שוב שלום. אני מבקש מכם, מזמין אתכם, עשו לייקים במהלך השידור הזה, זה מפוצץ את השידור. אז אנא, אנחנו מזמינים אתכם לעשות זאת, וחוץ מזה אנחנו מזמינים אתכם לתמוך בנו. אני רוצה לומר מילה על הערוץ טוב, טוב מאוד שאני אוהב אותו, אני אוהב אותו מאוד מאוד. אחד מהדברים החשובים ששמנו לעצמנו עת בה יצאנו לדרך, זה היותנו ערוץ ללא תלות. לא במנגנונים, לא בממסד, ובוודאי לא בהון שלטון. קשה לקיים את המערכת הזו, קשה מאוד אפילו, בעיקר שנלחמים בנו, אז זה נהיה עוד יותר קשה, והיות אנחנו פועלים כן ללא תקציבים, אנחנו סמוכים על שולחנכם. תמכו בנו בלינק שמתחת לנגן, ואני באופן אישי נודה לכם, ואנחנו יוצאים לדרכנו. זהו. גרשון, שוב שלום לך, האלוף גרשון הכהן. אנחנו מייחדים את דיבורנו אל הבקעה. נשמח מאוד אם כבר נעלה תמונה של המפה, וזאת תהיה תמונה, איך קוראים למפה הזאת? מפת עומק, כן? מפה עם הבלטה של... עם הבלטה של ההר, נכון? תספר לנו ככה על אלה שלא סיירו שם לאחרונה, מה אנחנו רואים. ים המלח בקצה אחד. בגדול, הכל מתחיל בגיאוגרפיה, בטופוגרפיה. מצביעות מתחילה בגיאוגרפיה. גנרל פטון האמריקאי בדרך לפריז, משתמש במפות רומיות עתיקות של הדרכים הרומיות, מכיוון שהרומאים ידעו לסלול דרכים בנתיבים שממצים את התנאים האופטימליים הגיאוגרפיים באופן כזה שהם לא מכניסים את הכוחות לדרך שאפשר לשלוט עליה באופן שייצר מערבים על הדרכים. לדוגמה, הדרך שהולכת מבית ג'וברין לצפון, יש שם אבן מייל רומית, היא דרך שמנצלת את העמק שנוצר בין הר חברון ובין רכס אדולם. יופי, מה שאמרת, אני אביא לך דוגמה שאתה מכיר אותה מצוין מן הסתם. הכביש 443 היורד מירושלים לשפלה, שם מתחולל קרב ענק שצדו את הרומאים ככה ליד בית חורון. נכון. והדרך הזאת בוודאי גם יותר טובה מהדרך שער הגיא, שאולי יורדת, ויספרו מלווי השיירות של מלחמת העצמאות. אבל אם אני חוזר לגנרל פטון, הוא לוקח בכוונה מפות רומיות, ובקטע מסוים הוא יורד מהג'יפ, הולך עם החיילים שלו, והוא אומר, אני מריח את ריח הזיעה של הליגיונות של יולי סיזר, כשהם הולכים שם במלחמה נגד הגלים. זאת אומרת, מצביעות מתחילה בהבנה עמוקה של תנאי השטח, ואם אני מסתכל על בקעת הירדן, זה בין היתר הדרך שבה בורחים ארבעת המלכים אחרי הניסיון, לא מנתקים מגע, אחרי הניצחון בים המלח, ואברהם שרודף אחריהם כנראה גם. בדרך הזאת? בדרך הזאת, כי הוא מגיע עד לקצה השבר הסורי-אפריקאי מול האזור הלבנוני, הוא נמשך, אבל באזור דן, שם הם עושים חניית ביניים ושם הוא תוקף אותם. כל הדרך הזאת? על הדרך הזאת.
טוב, לא ידעתי זאת, הנה למדנו זאת אומרת, אם נחזור אל המפה, אנחנו רואים את העמק הגדול של השבר הסורי-אפריקאי, והוא במידה רבה לא מיושב. הייתה בו תוכנית אלון, יגאל אלון כמובן מצביא בחסד עליון, הוא המוביל של הניצחונות הגדולים במלחמת העצמאות. איך שמסתיימת מלחמת ששת הימים, הוא מציג תוכנית שהיא תוכנית אלון, ולוי אשכול בשכל הישר היהודי נותן לו להציג את התוכנית לישיבת ממשלה, אבל לא מביא אותה להצבעה. לא הצביעו עליה? לא הצביעו עליה, בכוונה. אבל זו הייתה תוכנית שעליה זה הפשרה המפאיניקית, ומיד נבנה מערך יישובים, אחד על ציר צפון דרום, שהוא היום ידוע כביש 90 בתחתית הבקעה, והמהלך השני על המדרגה שמעל, מה שיוצר את כביש אלון שנסלל ממישור אדומים ועד מחולה, ושם היישובים כוכב השחר, רימונים והלאה, בקעות, רועי, רותם, אלה שתי מדרגות, ועשיתי על זה סרטוט, אם אנשים יוכלו לראות. זו המצלמה שלך? אנחנו רואים את קו הרכס המרכזי של השומרון. השומרון מבחינה זאת שונה מאזור יהודה, כי עליו, על קו הרכס המרכזי, הערים שכם, רמאללה ודרומה ירושלים, בית לחם, חברון, זה כביש 60, אבל בשומרון זה קו ג'נין, שכם, רמאללה. היום הקו הזה הוא הערים הפלסטיניות שהם שטח A, רשות פלסטינית. יש עוד רכס, קו הרכס המזרחי, שעליו היישובים אלון מורה על ג'בל כביר, איתמר, קידה, עם מגדלים, עד בעל חצור, שהוא רכס חיוני. אנחנו רואים את כביש אלון, את קו המדרגה האחרון של סרטבה או פלס, והבקעה. כשאנחנו מדברים על היכולת להגן על בקעת הירדן, מה שצריך להיות ברור זה שאי אפשר להגן על בקעת הירדן רק על קו המים, שהיא נשלטת ממערב על קווי הרכסים, ולכן בגישה מגננתית קלאסית, עוד בימי אהוד ברק כרמטכ"ל, נקבע קו ההגנה של בקעת הירדן על קו הרכס המרכזי. זאת אומרת, בקעת הירדן מתחילה בנהר ונגמרת בקו שכם. זה הקו שממנו עולה יעקב ממעבר הירדן לסוכות, ומסוכות דרך ואדי פרעה לשכם, וחונה בשכם. זה הקו העיקרי. תראה את זה במפה הגדולה אחרי שראית את הציור. במפה הגדולה, אין לנו יכולת לציין, אבל רואים באמצע בקעת הירדן את הקו המרוסק, קשה לראות את זה, זה הדרך שעולה לשכם. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על בקעת הירדן, יש לה 3 מדרגות במרחב הגדול. האחד זה הבקעה בסמוך לקו המים, שם קשרי הירדן, שם כביש 90. המדרגה השנייה זה הקו הרכסים שממערב. שצופה על הכביש ועל הבקעה. שממערב לו יש בקעות כמו הבוקע הצפונית, שם יש יישובים. ומעליהם עוד קו רכס מזרחי שהוא קו גלבוע, רס ג'דיר, ג'בל תמון, ג'בל כביר, ואחרי זה שכם. מה שזה אומר, שכל המרחב הזה הוא מרחב שעליו דיבר רבין בעקרונות אוסלו. הוא דיבר על 4 עקרונות, דיברתי על זה הרבה מאוד פעמים. הוא דיבר על ירושלים מאוחדת עם גבעת זאב ומעלה אדומים, ובקעת הירדן, גבול ביטחון בפירושה הרחב. פירושה הרחב זה אומר, מהירדן עד הקו של איתמר אלון מורה, מעשית יישובי אלון מורה, איתמר, שמנסים להציג אותם כיישובים מבודדים, בגב ההר, לא, הם חלק ממועצה אזורית בקעת הירדן צריכים להיות. עכשיו שמע, הדיבורים, אתה יודע מה, איזה מין וידוי אישי שאתה יודע אותו, עכשיו גם הצופים, לדעתי גם הם, אני בעבר הייתי צעירותי, עוין גדול של תוכנית אלון. צריך לומר בהשפעתך ובהשפעתו של ידידנו עוזי, בשנים האחרונות, אני אכן התבוננתי עמוק בעניין ושיניתי דעתי לגמרי, בדבר החשיבות האינסופית ביטחונית, לקו הגבול הזה, קו הגבול הביטחוני הזה, על פי תוכנית אלון, אני מדבר קודם כל על הבקעה. ואנחנו נרחיב, אנחנו נשמע עוד מה התוכניות שלך, וגם עוזי יעלה אחר כך לדיון אצלנו. אבל אני שאלה פה רוצה להציב.
למה הדיבור כל הזמן הוא רק על בקעת הירדן? גם אני שהצגתי את זה היום, לא דיברתי על גב ההר, ואני יודע היטב שגב ההר הוא חלק מהעניין. למה מדברים רק על ההתיישבות הזו, בקו הכביש, בקו... לא. קודם כל, שאלה... על כך מדברים, ציבורית. שאלה שאני עושה לילדים, איפה אני מצייר הר ובקעה, איפה נגמר ההר ומתחילה הבקעה? תלוי למי, בשביל החמור שצריך לטפס מקצה הבקעה אל ההר, איפה שמתחילה העלייה נגמר את הבקעה. מבחינה צבאית, למעלה. הבקעה היא עד למעלה, כי אתה צריך לשלוט מלמעלה על קו הרכס. ובהיבט הזה יש עוד משהו חשוב ביותר לבקעת הירדן, והיא מתווה את כל תפיסת רבין לאוסלו עם שטחי C, שהם בעצם גשרי המעבר אל בקעת הירדן. ציר 5, שעליו ברוכין ואריאל וכל עמק שילה, עם היישובים שלו, הם מסדרון שמעביר אותנו אל בקעת הירדן, כי אי אפשר להחזיק בבקעת הירדן כהכרח ביטחוני, שמבודד את מדינת ישראל מכל מה שממזרח לנו, איראן ועיראק, בלי שיש דרכי גישה. טוב, צריך לומר שאתה ועוזי וצ'ייני אגב ואחרים סבורים, ואני בעצם לא מכיר, לא פגשתי, מן הסתם יש אלופים שאומרים שזה לא חשוב ביטחונית, כל אלה שאני מכיר, עמדות כאלה אחרות, סבורים הגבול הביטחוני הישראלי הזה, יש לו חשיבות אדירה מבחינת החזית, נקרא לזה הפוטנטית המזרחית, וגם במציאות המזרחית. אני מדבר גם אקולוגית, ואני חייב לדבר. אנחנו נגיע לזה. אבל אני רוצה עכשיו לעבור לעניין ההתיישבותי. הטענה הגדולה המושמעת, רק ביום חמישי היה לי ויכוח גדול עם תל אביבי כלשהו בעניין הזה, גרים שם אלפי אנשים, אני יודע שבסך הכל גרים שם 6,000 איש, שזה טיפה בים וטיפה בשטח. וכבר עשרות שנים לא הוקמו שם יישובים. לצערנו, כי אין יותר מפאי. כי אין יותר מה? מפאי? כן. תגיד מה שאתה אומר. כן. אז תגיד, תסביר. אני מסביר, מכיוון שמפאי ואחדות העבודה שהיו יחד... זה יגאל אלון, אחדות העבודה. כן. תפיסתם הבסיסית הייתה תפיסה ציונית שההתיישבות מקובעת את היכולת לאחוז באופן ממשי במרחב, לא חיילים, חיילים הם תמיד החוליה החלשה, הם תמיד הרעים. ראינו את זה לא רק על החיילים שלנו ברצועת הביטחון בלבנון, ראינו את זה על החיילים האמריקאים באפגניסטן ובעיראק. חיילים זה לא הדבר שאיתו מממשים כיבוש שטח. גם הרומאים, דיברנו על זה בהתחלה, כשהם כבשו את יהודה במרד בר כוכבא, הם נותנים לחיילים המשוחררים נחלות ביהודה, והם גרים שם, וככה בעצם עושים את מה שקוראים בשפה של היום עלק טיהור אתני, שבאים ומתיישבים, אבל בסוף... סגרגציה. המתיישבים הם אלה שיוצרים בנטיעת עץ, בהולדת ילדים, בבניית בית, גם את האינטימיות של השייכות לשטח, גם את ההיכרות בשאלה, כולל הביטחונית, איך מגנים על המקום, וגם את הכוח מאבק להגן על המקום. בלי אזרחים, הצבא בורח. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. תיכנסו לקישור המצורף מתחת לנגן ותמכו בנו, חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.